בגרות, יש כאן בוחנת באולם, אתם מתבקשים לכבות את הפלאפונים הסלולריים לחלוטין, לא על רטט, לא על שקט, לא על צלילים מיותרים. בשיא הרצינות להיות איתנו ובשבילנו, וגם בשבילכם להתנתק מהעולם לחצי שעה. זהו, אז הנאומים המרגשים בערב, אנחנו פשוט נתחיל, אני לא עומדת בזה כבר. יאללה, תהנו אתם שם מאחורה. זהו, תהיה לנו בכיף. בוקר טוב. Voilà, c'est ça. Allez, riez, Milord. Allez, chantez, Milord. אז זאת ההצהרה שלנו. אתם מבחינתכם תעשו את שלכם. בשלישי שבנובמבר בשעה 5:30 בכיכר אספריאנדיננט, בעקבות חיכוך מילולי, פרדיננד ריי, בן 11, חמוש במקל, הכה בפרצוף של בננו ברונו אויה. התוצאות של פעולה הזו היו בנוסף להידבקות של השפה העליונה, שלט 2 שיניים חותכות, וכן פגיעה בעצם של חמוש? חמוש? אתה לא אוהב חמוש? מה נכתוב, מישל? מצויד, מצוין. מצויד במקל זה טוב? מצויד, כן, כן. מצויד במקל. מצויד. על כל פנים, אנחנו מודים לכם שבאתם. לא מרוויחים כלום אם מתבצרים בעמדה אמוציונלית. אנחנו מודים לכם. אנחנו מודים. אני לא רואה על מה פה להודות אחד לשני. למזלנו. עוד יש דבר כזה אמנת הדו-קיום, נכון? כן, שהילדים עושה רושם עוד לא כל כך הפנים. לפחות אני מתכוון, הילד שלנו. שלנו, ברור, כן. משגעים הטוליפים האלה. הם מגיעים כל בוקר ישר מהולנד. 10 יורו לסדר של 50. מה את אומרת? כן. את יודעת, זאת שבקצה למעלה. כן. אתם יודעים שהוא לא רצה להפליל את פרדיננד? לא רצה. זה היה מרשים לראות את הילד הזה, שנשאר בלי פרצוף, בלי שיניים, אבל לא הסכים לדבר. הוא גם לא רצה להפליל אותו, כדי שלא יצא לו שם מלשן אצל החברים שלו. בוא נהיה שירים ורוניקס, זה הכל היה שואו גדול אחד של גבורה. בהחלט, אבל שואו של גבורה זה גם כן סוג של הקרבה. אלא מה? ואיך זאת אומרת? איך בסוף השגתם את השם של פרדיננד? כי הסברנו לו שהוא לא עושה שום טובה לילד הזה, הוא מגונן עליו. אמרנו לו, אם הילד הזה חושב שהוא יכול להמשיך להרביץ בלי לחשוש מכלום, למה אתה רוצה שהוא יפסיק? כי אמרנו לו, אם אנחנו היינו ההורים של הילד הזה, היינו בהחלט רוצים לדעת. בוודאי.
אתה... עורך דין. ואתה? אני יש לי חברה סיטונאית, דברים שקשורים לבית. וברון כותבת, ועובדת בחצי משרה בחנות של ספרים והיסטוריה. כותבת! הייתי שותפה לאוסף מאמרים על התרבות של ממלכת שוואטיקה. על פי החפירות שהתרחשו בסיום הקונפליקט בין אתיופיה לאריתריאה. וקורמן כותבת ספר על טרגדיה בדארפור. מומחית לאפריקה. אני מתעניינת בחלק הזה של העולם. לא הצענו לכם קפה, תה, נשאר מה כאן, פולטיבר או איזה מעטה נמצא מגדל רגיל. קפה קצר מתאים לי יופי. כוס מים. יש לכם עוד ילדים? לברונו יש לך עוד ב9, קמיל, שמעוצבנת היום על אבא שלה. כי אבא שלה זרק לה את האוגר אתמול בלילה. אוי, כן, האוגר הזה עשה רעש בלתי נסבל בלילה. ברונו סבל מזה. להגיד את האמת, כבר מזמן התחשק לי להיפטר ממנו. אז אמרתי לעצמי, עד כאן. לקחתי אותו ושמתי אותו ברחוב. עד כמה שידוע לי, החיות האלה אוהבות מרזבים, ביוב. איפה? הוא היה קפוא מאלה על המדרכה. טוב, בעצם הם לא חיות בית ולא חיות בר, אז אני לא יודע מה הסביבה הטבעית שלהם. תזרקו אותם בשמורות טבע. הם גם כן יהיו אומללים, אין מושג איפה צריך לשים אותם. השארת אותו בחוץ. הוא השאיר אותו בחוץ, ורצה לקרוא את קמיל, שהוא ברח, רק מה? שהיא לא האמינה. והבוקר, האוגר נעלם. פוף, נעלם. ואת? באיזה שטח את? אני יועצת להשקעות. יש אפשרות אולי, סליחה שאני שואלת באופן כזה ישיר, שפרדיננד יביע התנצלות בפני ברונו? זה יהיה טוב שהם ידברו. הוא צריך להתנצל, אלא הוא צריך להגיד לו שהוא מצטער. כן, כן. אבל הוא מצטער? הוא תופס מה הוא עשה, הוא לא כל כך מבין את ההשלכות של זה. הוא בן 11. 11 זה כבר לא תינוק. בטח. וכשראית את האוגר קופא מאלם, למה לא החזרת אותו הביתה? כי לא יכולתי לקחת אותו בידיים. הצלחת בכל זאת להשאיר אותו בחוץ? לא, כי לקחתי אותו בכלוב שלו וזרקתי אותו החוצה. אני לא מסוגל לגעת בחיות האלה. אני לא יודעת מי שם את הקלפוטי במקרר. מוניקה שמה הכל במקרר. פשוט תדבר על הקיר. ומה הוא אמר לכם פרדיננד? סוכר? תסלחו לי לרגע. כן, ווס. לא. בשום פנים ואופן לא לבקש זכות תגובה. אתם רק תגבירו את הבלגן הזה עוד יותר. מה זה התופעות האלה? מה זה הטקסי הזה? ובמינון רגיל? אני מבין. אלן, תהיה איתנו בבקשה. כן, אני כבר בא. סרג', הם יודעים על הסיכונים כבר שנתיים. דוח פנימי, אבל אף תופעה לא הוכחה רסמית. הוא צריך להתקשר אליי. אוקיי. אבל היא לא רוצה להיקבר עם אבא שלי. היא רוצה להישרף ולהיות מונחת בכת ליד אמא שלה. שני קדים שלא יפסיקו להתווכח עם תצפית לים. נורא נוגע ללב הנדיבות שלכם. אנחנו מרגישים איך אתם רק מנסים להקל על המצב במקום להחמיר אותו. בינינו. זה המינימום שאנחנו יכולים לעשות. לא. רוב ההורים היו עומדים מאחורי הילדים שלהם כמו ילדים בעצמם. אם ברונה שובר לפרדיננד את שתי השיניים, יש לי תחושה שלא היינו מגלים השקפת עולם נאורה ככה. בטוח שכן. היא צודקת. לא בטוח. בטוח. כי כולם יודעים שיכולה לקרות ההפך. ופרדיננד? מה הוא אומר? איך הוא רואה את המצב? הוא לא מדבר הרבה, הוא די בשוק נדמה לי. הוא תופס שהוא השחית לחבר שלו את הפנים? לא, הוא לא תופס שהוא השחית לחבר שלו את הפנים. למה אתה אומר את זה? פרדיננד תופס 100%. הוא תופס שהוא התנהג באופן ברוטלי. הוא לא תופס שהוא השחית לחבר שלו את הפנים. אתה לא אוהב את המילה. אבל מה לעשות? זאת המילה הנכונה. הבן שלי לא השחית לבן שלך את הפנים. הבן שלכם השחית לבן שלנו את הפנים. תחזור עליו ב5 ותראה את הפעם את השיניים שלו. שחית זמנית. הנפיחות בפה תרד, בקשר לשיניים. צריך לשלוח אותו לרופא השיניים הכי טוב. אני מוכן להשתתף. לא, בשביל זה יש ביטוח רפואי. אנחנו, מה שהיינו רוצים זה שהילדים ישלימו ביניהם, ושסוג הזה של מקרה לא יחזור על עצמו. בואו נארגן מפגש בנוכחותנו. לא צריכים אותנו, נשאיר אותם גברים. גבר. השאלה היא, לא אם נהיה שם או לא נהיה, השאלה אם רוצים לדבר אחד עם השני, להבין, לדסקס. הוא לא רוצה. ומה עם פרדיננד? אף אחד לא שואל את דעתו. זה צריך לבוא ממנו. פרדיננד התנהג כמו בריון, וזה לא מעניין אותנו איך הוא מרגיש. אם פרדיננד יגיע לכאן על תקן של עונש כפוי, אני לא רואה שום תוצאה חיובית שיכולה לצאת מזה. גברתי, הבן שלנו הוא חיית פרא. לצפות ממנו לחרטה ספונטנית זה פשוט לא לחיות במציאות. טוב, אני נורא מצטער, אני חייב לחזור למשרד. אנט, את תישארי, תספרי לי מה החלטתם. בכל מקרה, לא צריך אותי. הגבר הוא איזה סתם חבילה שנגררת, איזה סרח, עודף מבושם מיותר. וואו, אז יפה אתם רואים שם את הרכבת. כן. זה מביך, אבל גם אני צריכה ללכת. בעלי אף פעם לא
זה נהדר לטייל עם העגלה. זה נגמר כל כך מהר. אתה, מישל, אתה אהבת לטפל בילדים וטיילת עם העגלה בשמחה. תוכלו לקפוץ לנו בסביבות 7:30 עם ברונו? 7:30? מה אתה אומר, מישל? אני מותר לי. אני דווקא חושב שפרדיננד צריך לבוא לפה. לא הקורבן הוא זה שצריך להתרוצץ. ל7:30 אני אישית לא יכול להיות בשום מקום. לא צריך אותך, אתה גם ככה לא תורם פה בכלום. כן, אבל אם כך לא אוהב. אז אולי מחר? מחר אני בחג. העיקר שהילדים ידברו. אני אלווה לכאן את פרדיננד בערב, וניתן להם לפתור את זה בעצמם. לא נראית משוכנעת. אם פרדיננד לא יפנים את האחריות שלו, הם סתם יסתכלו אחד על השני כמו קלטים מטומטמים. וזאת עלולה להיות קטסטרופה. גברתי, מה זאת אומרת מפנים את האחריות שלו? הבן שלכם הוא בוודאי לא חיית פרא. פרדיננד הוא בהחלט לא חיית פרא. כן. אלה סיגות, לא נגיד דבר כזה. אז איך הוא מסביר את המעשה שלו? הוא לא רוצה לדבר על זה. צריך שהוא ידבר על זה. גברתי, צריך הרבה דברים. צריך שהוא יבוא, צריך שהוא ידבר, צריך שהוא יתחרט. לך יש. זה ברור. קישורים להורות שלנו? אין. אנחנו ננסה להשתפר. אך בינתיים, תהי סלחנית. טוב, די עם השטויות, אנחנו לא ניפרד בטון הזה. את מאוד אוהבת ציור, אני רואה. צילום. זה כמעט המקצוע שלי. ופרדיננד, הוא מתעניין באמנות? לא מספיק. חבל. הילדים שלך כן? אנחנו מנסים לפצות על החורים של מערכת החינוך. אנחנו מנסים לשלוח אותם לקונצרטים, לתערוכות, לקרוא ספרים. אנחנו בתמימותנו עדיין מאמינים שתרבות יכולה להשכין שלום. אתם צודקים. מעניין אותי, לא שזה חשוב, אבל על מה זה היה המחלוקת? ברונו שומר על שתיקה מוחלטת בנושא. ברונו סירב לתת לפרדיננד להצטרף לכנופיה שלו. לברונו יש כנופיה? אתה ידעת שלברונו יש כנופיה? לא, זה פנטסטי, אני ממש מאושר. מה אתה מאושר? גם אני הייתי בני כנופיה. גם אני. מה זה אומר? שיש לך 6-7 אנשים שמוכנים להקריב את עצמם בשבילך, לתת את עצמם בשבילך, כמו בספרטקוס. מי מכיר את ספרטקוס בימינו? היום, במקום ספרטקוס, יש לנו את ספיידר. אי אפשר להתערב במריבות של ילדים. זה לא ענייננו. אבל מצד שני, מה שדווקא כן ענייננו, שזה יתפתח רע מאוד. האלימות דווקא כן ענייננו. כשאני הייתי מנהיג כנופיה בכיתה ז', אני ניצחתי בקרב 1 על 1 את דידיאל אגלו, שהיה יותר חזק ממני. זה קשור מישל, זה לא שייך כלום. לא? כן, זה לא שייך. תסלחו לי עוד פעם. כן, מוריס. תודה שצלצלת. שמע, בעלמות של הבוקר, אני פשוט אקריא לך. על פי תחקיר רפואי שהתפרסם בירחון הרפואי לסנט, חשפו 2 חוקרים אוסטרלים את תופעות הלוואי הנוירולוגיות של אנטרי. תרופה נגד לחץ דם מיוצרת במעבדות אורנס פרמה. התופעות הללו נעות החל מעיבוד שמיעה ועד לאטקסיה. זה נורא יצר את התרופות האלה. סרג', בפניקה. תכין הצהרה, אבל אף בלי פיפ של התגוננות. אף מילה על בריאות. רק שאלה אחת יש לי אליך. מאיפה הוצאת את התחקיר הזה? אוקיי. אתה לא אמור להקשיב לשיחות שלי. אתה לא אמור לקיים אותם בפניי. אז זהו שכן, אני כן חייב לקיים אותם כאן. בניגוד לרצוני, תאמין לי. הם זורקים עליך את כל הזבל בלי חשבון. בתחום הרפואה, בכל התקדמות יש גם ברכה וגם סיכון. כן, שמענו. בינינו חתיכת מקצוע יש לך. מה זאת אומרת? מישל, זה לא ענייננו. ובמה אדוני עוסק? אני יש לי מקצוע רגיל. מה זה מקצוע רגיל? אני מוכר מחבטות. וסירים ידית לדלתות? ומנגנוני בית שימוש ועוד 1001 דברים. מנגנוני בתי שימוש. זה אני אוהב, זה מעניין אותי. אלן, מה? מנגנוני בתי שימוש מעניינים אותי. אני יכול לארגן לך פגישה עם המחסני הראשי אם יתחשק לך. כן, תסלח לי. כן, אלן, מוריס. די כבר. מספיק כבר עם הטלפון הזה, תהיה איתנו לעזאזל. אני אתקשר לך רגע. החנה, תגידי קודם כל תודה שבכלל באתי הנה. זה מעניין. לא מרגישה טוב. שאני באמת להקיא. לא, את לא עומדת להגיע. את רוצה שיש באמבטיה? יש לי משהו. בסדר. יכול להיות שזה מהקלפוטי. אל תיגע בי. תגיד שיבומי. אני נורא מצטערת, אני חושבת ששחררתי. כן, בטח. כן, סרג'. כן, פשוט דוחה פה. איזה סיוט זוועה! רק חסר לו שיתקרב להיות קצת. היא גם כן מזעזעת. פחות. סיוט אחד גדול. פחות עולה לי על העצה. כן, שביחד מזעזעים, למה אתה עומד לצידם? אני לא עומד לצידם. אתה לא יכול אני פה. רוצה לאכול את העוגה ולהסיר אותה שלמה. הייתי על סף לעבור את הגבול עם מנגנוני בית השימוש. איך עניתי לו? כן, עם הסליד הגדול. הכנסת אותה הגדול. יאללה. שיבומי, שיבומי, אני עובד לה. אני קורא לה שיבומי.
בא ללכלך. זה נורא מפתה לצחוק על שמות חיבה של אחרים, ואנחנו מישאל. איך אנחנו קוראים אחד לשני? זה לא יותר מטומטם? אנחנו קוראים אחד לשני... דרג'יני. איזה דבילי. ומה זה ציבור? שיר של פאולו קונטה. צ'יפס, צ'יפס. מפגר זה רגע, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby. ואצלנו זה מהירח דבש בהודו, עשינו וריאציה לדרלינג. דרלינג. אולי שאני אלך לראות איך היא? תלכי דרלינג. שאני אלך. נייט, חזרת. כבר דאגנו. איך את מרגישה? הרבה יותר טוב. יופי. תראו, אני חשבתי לי באמבטיה. כן. יכול להיות כן. התעלמנו מהר מדי. עלבון זה גם כן סוג של תוקפנות. בהחלט. תלוי מישל. לא, תלוי. פרדיננד אף פעם לא היה אלים, לא יכול להיות שעושה את זה ככה סתם בלי סיבה. עשו ממנו מלשן. אם לי קוראים מלשן, זה בטוח היה מעצבן. אלא אם כן זה נכון. סליחה? אני מתכוון אם זה מוצדק. הבן שלנו מלשן? לא, סתם צחקתי. אם כבר אז הבן שלכם גם כן. איך הבן שלנו? הוא הרי הלשין על פרדיננד? אחרי שלחצנו עליו? שאנחנו לגמרי סוטים מן הנושא. מה זה משנה? כן לחצתם? לא לחצתם? הוא הלשין עליו. אמת. מה האמת? אתה חושב שהבן שלי הוא מלשן? אם אתה לא חושב כלום, אל תגיד כלום. אל תזרוק לאוויר רמיזות כאלה. אנט, בואי נשאר רגועים. אני ומישל מכריחים את עצמנו להיות רגועים ומתונים. לא כל כך מתונים. לא, למה? מתונים על פני השטח. שיבומי, אני באמת חייב ללכת. לך, תשתפן. אנט, אני ברגעים האלה מסכן את הלקוח הכי כבד שלי. אז כל המשחקים האלה שלכם בהורות עם אחריות. הבן שלי איבד 2 שיניים חותכות. כן, תאמין לי שבשלב הזה כבר הבנו. מתוכן, אחת הלכה לגמרי. יהיו לו אחרות, יעשו לו אחרות. זה לא ש... סחנו לו אותו. אנחנו טעינו שלא הבאנו בחשבון את המקור לבעיה. אין מקור. יש ילד, בן 11, שהרביץ עם מקל. ראש במקל. אנחנו הורדנו את המילה הזאת. הורדתם כי אנחנו הבנו התנגדות. הורדנו בלי להתווכח, אנחנו אנשים רצון טוב, ארבעתנו, אני בטוח. למה להסתחף עם הקיצות האלה? שלי, די, בוא נפסיק להסתובב מעגלים. אם אנחנו מתונים על פני השטח, בוא נפסיק להיות. לא, אני לא מוכן לרדת לרמה הזאת. מיותר לגמרי להתנהג יפה. נימוס הדבר ניתן שאתה מחליש לנו מרפק ידינו. טוב, אנט, היו לנו סיכת עפות ליום אחד. אנחנו הולכים. תלכו, אבל תנו לי להגיד לכם, עכשיו שאנחנו קצת מכירים, שנתנו לנו לפרדיננד, יש מספיק נסיבות מקלות לאלה. שאתה רצחת את האוגר! רצחתי? כן? אני רצחתי את האוגר. כן. גברת. אתה מתאמץ לעשות אותנו אשמים. אתה מחזיק את המוסר בכיס שלך, כאילו זה הרכוש הבלעדי שלך, כשאתה בעצם רוצח בעצמך! אני באופן לא רצחתי. יותר גרוע! אתה השארת אותו רועד בסביבה עוינת. המסכן הזה בטח נטרף על ידי קרח מראש! זה נכון. מה זה נכון? יש לה כאן גם כן, אבל אתה רוצה לשאול, זה בטח נורא מה שקרה לך המסכנה הזאת. הייתי בטוח שהאוגר ישמח להיות חופשי. הייתי בטוח שהוא ירקוד על המדרכה שיכור בראשר. הוא לא רקד, אתה נטשת אותו. אני לא מסוגל לגעת בדברים האלה, נורא לי כתדעת שאני לא יכול לגעת בחיות האלה. פוחדים בחרסמים. כן, אני פוחד ממכרסמים. זוחלים מכניסים אותי לפאניקה, ככה זה אין לי שום סימפתיה למה שחי צמוד לקרקע. ואת? את לא הלכת לחפש אותו? אני לא יודעת מכל זה, אני נשבעת. משל מה הוא בבקשה סוגר לים. אני תכף מיד ירדתי למטה, עשיתי סיור בשביל לכל הבניין. ירדתי למרתף. רוני, זה מחריד בעיניי שאני צריך לעמוד מול האינקוויזיציה הזאת על הסיפור הזה של האוגר. שלך התחשק לספר, זה בלתי נתפס בעיניי שעושים ממני רוצח בבית שלי. מה הבית שלך? קשור לכל העניין. בית שאני פתחתי אותו ברוב של פיוס לאנשים שצריכים להודות לי על זה. אתה לא מפסיק לחלק לעצמך מדליות, זה פשוט יוצא מן הכלל. אתה לא מרגיש שום נקיפות מצפון! שום נקיפות, היצור הזה תמיד הכיר אותי, אני מאושר לשבת שכבר לא איתן. זה מגוחך. מה מגוחך? הבן שלהם פוצץ לגבול אותם פרצוף ואני חוטא מקלחת של חרא בגלל איזה אוגר? אתה מאוד רע עם האוגר הזה, אתה לא יכול להכחיש. הזין שלי האוגר הזה. נראה אותך אומר הבת שלך שהאוגר על הזין שלך. אוי, שתביא אותה הנה, אני לא מוכן שצוציקי קטנה בת 9 תכתיב לי איך להתנהג. וזה אני מסכים איתו ב100%. עצוב מאוד. וברונו? מה ברונו? הוא לא עצוב? ברונו בפחות היה קשור לביסביס. ביס, זה יושב מטומטם בנוסף להכל. אם אתה לא מרגיש שום נקיפות מצפון בגלל האוגר, אתה מצפה שהבן שלי כן ירגיש? טוב. כל הפלסף המפגר הזה הגיע ליד לכאן. אנחנו הולכים, קונים טוליפין, אשתי משחקת לכם אותה איזה שמאלנית יפה נפש, אבל האמת שיש לי בדיל כזה קצר, אני פסיכית תעודות! כמו כולנו.
לא, צר לי. לא כולנו פסיכים. בסדר, את לא. אני באמת לא. תודה להם. לא! את לא, דארצ'י, את לא! את אישה נאורה! את מושלמת! את חסינה ממידות! אני מתקיף אותך להפך! כן. את הרגעת את כל הרנדו הזה, את לוחמת למען האנושות! זה הכל לזכותך! בדיוק. ומזל שיש אנשים שעושים את זה. יותר לא פסיכי? די. זה נורמלי. לבוא למישהו בטענות בגלל שהוא פסיכי? לא אף אחד לא בא לך בטענות. מה היינו צריכים לעשות? להגיש נגדכם תביעה? זה מעבר לכל פרופורציה. מעניין לי את התחת. את מכריחה את עצמך. להתעלות מעל הקטניות. או בסוף את גומרת משפלת ולגמרי לבדך? כן, אבל את יודעת ש... כולנו לבדנו. תמיד. בכל מקום. מישהו רוצה אולי טיפונת רום? קשה ללכת למשרד. זה היה הרעיון הכי גרוע בעולם. לא היינו צריכים לארגן את המפגש הזה בחיים. אמרתי לך. אתה אמרת לי? כן. אתה אמרת לי שאתה לא רוצה לארגן את המפגש הזה? לא אמרתי שזה רעיון טוב. זה היה רעיון טוב. שתעשי לי טובה, מישהו רוצה? אתה אמרת לי שאתה לא חושב שזה היה רעיון טוב, מישל? עשית קטנה תתאים לי יופי. אתה לא צריך ללכת? מי עשה שיגעו בקלפוטי הבוקר? מי אמר, צריך לשמור את הקלפוטי לזוג ריי? מי? מה הקשר? מה זאת אומרת מה הקשר? מארחים אנשים, אז מארחים אנשים. אתה משקר? הוא משקר! יודעת? שיט, אשתי אתה צריכה לגרור אותי הנה. כשאתה גדל על מושגים של ג'ון ויין וגבריות, אתה ממש לא רוצה לפתור את כל העסק הזה בפטפוצי סלון. חשבתי שהמודל שלך היה ספרטקוס. זה מאותה המשפחה. גררתי אותך, אין לחינם אני רואה. זה מה קיווית שגומי? וואו, זה באמת שזה בי. להתגלות של ההורמוניה אוניברסלית! לנו שתינו אין זכות לשתות? אנחנו גם רוצות. זה די משתמע, אני אומרת בסוגריים, שמי שמתיימר להיות ג'ון ויין וספרטקוס לא מסוגל לקחת עכבר על הידיים. אוגר! די כבר עם האוגר הזה! די! כן, זה באמת קצת מביך. מישל תמזוג לי. אני לא חושב שכדאי. מישל תמזוג לי. לא. מישל תמזוג לי. לא. מישל! תשתהי, מה אכפת לי? אלן, אתה ואני לא בדיוק נשמות טהורות, אבל תן לי להגיד לך, אני חיה עם בן אדם שהחליט אחת ולתמיד שהחיים הם בינוניים. זה קשה לחיות עם בן אדם שמתרפק על ההשקפה הזאת, שלא מוכן לשנות כלום, שלא רוצה לשנות כלום. זה מעניין לו את הקצה, זה מעניין לו את הקצה. צריך להאמין באפשרות לשיפור, לא? משהו, הבן אדם האחרון שאת צריכה להגיד לו את זה. למה אנחנו לא יכולים להיות יותר כלילים? למה אפשר לסכום? למה הכל צריך להיות כזה כבד? את חושבת יותר מדי. נשים חושבות יותר מדי. וואו, כמה מקורי. אני לא יודעת מה זאת אומרת לחשוב יותר מדי, ואני לא רואה מה הטעם לחיות באיזו השקפה מוסרית על העולם. אתם רואים מה אני חי. סתום, זה דוחה בעיניי, סוכן הזה שלך. אתה מדהים אותי! מה אני אומר? זוגיות זה המבחן הכי נורא שאלוהים יכול להפיל עלינו. זוגיות וילדים. אתם לא מסכימים? ההבחנות האלה לא רלוונטיות. אלן, תגיד משהו. זכותו לחשוב מה שהוא רוצה. הוא לא מוכרח לפרסם את זה בציבור. כן, אבל את יודעת שעל פי תקן... מה אכפת לנו מחיי הנישואים שלהם? באנו לכאן כדי לפתור בעיה של הילדים. מה מעניין אותנו חיי הנישואים שלכם? זה קשור! שלברו נשברו שתי השיניים בקשור חיי הנישואים שלנו. ברור. אנחנו לא איתך. ותראי באיזה מצב אנחנו נמצאים. הילדים, הם מוצצים לנו את החיים. הם מפוררים אותם. הילדים מובילים אותנו לאסון. זה חוק טבע. כשאתה רואה זוגות שמתחילים את חיי הנישואים שלהם בשירה ובריקודים, אתה אומר, הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים כלום, המסכנים. הם שמחים. אף אחד לא מזהיר אותך בהתחלה. אתה לא מתכוון למה שאתה אומר. אני מתכוון אפילו יותר גרוע. ורוניק, תפסיק לבכות, את רואה שזה רק מעודד אותו. אני יכול להציע לך סיגר. לא, בלי סיגרי פה. אתה לא מתכוון לעשן סיגר, אלן. אנט, אני אעשה מה שאני רוצה. אני ארצה לעשן סיגר, אני אעשן סיגר. כסף. אני לא יכולה יותר. הוא עם הפלאפון הזה מהבוקר עד הערב. הפלאפון הזה דוחה לנו את החיים. המומים זה חלש מדי. אנט זה נורא חשוב. זה תמיד נורא חשוב מה שקורה שם. ברחוב, בשולחן, במיטה, בכל מקום. אני כבר לא אומרת כלום, כניעה טוטאלית. אני מתקשר לך עוד מעט. אנט, די כבר. אם אלה מכסחים אחד את השני, בגלל שהזוגיות שלהם מתפרקת, לא נתחיל אנחנו גם כן. בסרט עליך, אעביר רבע ביקורת על המשפחה שלי. אז את תעבירי רבע ביקורת על הבן שלי. אבל הבן שלך פגע בבן שלנו. הם צעירים, הם ילדים. הם מאז ומעולם התעסקו אחד עם השני בחצר. זה אחד מחוקי החיים. אגב, תני לי להזכיר לך שבמקור, הכוח הוא זה שאף. אצל האדם הקדמון אולי, לא אצלנו. תסבירי לי מה זה אצלנו. אתה מתיש אותי. השיחות האלה פשוט מתישות אותי. ורוניק, אני אישית מאמין באלוהים של הקטל. זה היחיד ששולט. מה זה מעולם?
שחר ההיסטוריה. מתעניינת באפריקה, לא? במקרה חזרתי עכשיו מקונגו. שם. מאמנים ילדים כבר להרוג מגיל 8. בתור ילדים, הם יכולים להרוג מאות בני אדם. בן 16, קלצ'ניקוב, לימון. אז את מבינה שאם הבן שלי שבר שם, אפילו 2, לחבר עם מקל במבוק. בכיכר אספיריאן דיננט. אני פחות מזועזע ונחרד מכך. אתה טועה. אל תלמד אותי על אפריקה. אני מתמצאת מאוד בכל הסבל הזה של אפריקה. אני שקועה בזה כבר חודשים. היא לוחמת למען השלום והיציבות העולמית. סתום את הפה. שמים לך צחוק, את שמה לב? להפך. המוסר הוא זה שגוזר עלינו לשלוט בדחפים שלנו. אבל לפעמים זה טוב יותר לא לשלוט בהם. אף אחד לא רוצה לזמר תפילות בזמן שהוא מזדהן. כן, סרג'. לא, זה לא עובד ככה, אתה לא יכול לעשות דבר כזה. כן, אוקיי, בסדר. אנט, תחזירי לי את הטלפון בבקשה. אנט, תחזירי לי עכשיו את הטלפון. אנט, תחזירי לי את הטלפון! אתה כל השכל, תראי, מה את עושה? לקח לי שעות תתפעל את זה, יש לי הכל לזה, חכה! אולי אפשר להציל את זה! זה באמת חזר, חיות! יש לי הכל לזה, זה כל החיים שלי! הלך עליו, אותם זה מצחיק! אני מבנת לך לצהל שלו ולעשות בן! היי, איך כולם מרגישים יותר טוב, לא? מרגישים שלווים. גברים, כל כך דבוקים לאבוסרים שלהם. זה מקטין אותם. נו, מישל, אתה שמח? זה התפרק ההתקרת הזה שלנו. אבל כולם מרגישים יותר טוב. לגמרי. אני חייבת להשאיר את התקום הזה. אני חושבת שזה לא מחליטה שהיה לי בחיים. כשהשודעת בדרך כלל אומללה. בעלי גם כן אומלל. תקנו עליו. ממוטט לגמרי. נראה כמו איזה מישהו שנטשו אותו בשמיר. אני חושבת שזה היה הכי אומלל שהיה לו בחיים גם כן. שתי שיפוטים. כמה. תפסיק גם יפה לזה! לדעתי, נעשו שגיאות בשני הצדדים. את רצינית? סליחה, את מתכוונת למה שאת אומרת? כן. ברונו, הבן שלי, שהייתי צריכה לתת לו 2 אדוויל הלילה שוגה, הוא לא בהכרח חף מפשע. תעופי לי. מהעיניים! זה לא יוצא, אני אמשיך בכל זאת. עתיק שלי! זה לגמרי. אחים! לא נעשו שגם את שני הצדדים. אי אפשר לבן מהקורבנות עליינים. ורוניק, מספיק עם הקלישאות האלה, אפשר כבר להקים מהם. שאני עומד מאחוריהן. כן, את עומדת מאחוריהן. תעושי כבר לאפריקה, תמצאי איזה כושי שיתקע אותך, ותעזבי אותנו בשקט. למה אתה מציג אותך באור כזה מחריד? כי בא לי להציג את עצמי באור מחריד. יום אחד אתה תגלה כמה חמור וקרני, מה שנדרש לחלק הגרוע של העולם, ואתה תתבייש לעצמך בחיבוק הידיים שלך ופתאום אתה כלום בגילה שלך. אמת, תעצרי! לא! אני רוצה לשתות עוד! הכלבה הזאת זרקה לי את החפצים! ואף אחד פה לא יזיז אצבע! אני רוצה להשתכר! שתית מספיק! למה אתה נותן שידברו עליך ככה? למה אתה נותן שיקראו לבן שלך טליין? אנחנו באים לכאן לסדר את העניינים, ואז מעליבים אותנו, מתקיפים אותנו, ונותנים לנו קורס באזרחות טובה על הפלנטה! אני שמחה שהבן שלי תראה את הפרצוף של הבן שלך! ונגיד את התחת שלי בזכות האזרחיות שלך! פשוט לא כחד מהפרצוף האמיתי יוצא. אני אמרתי לך, מה אמרתי לך? מה אמרת בדיוק? כי כולה זיוף האישה הזאת. שרי, כולה זיוף. הקלת אותה 15 דקות וכבר ידעת שהיא זיוף! אני מניחה את זה אצל אנשים על המקום. זה נכון. מישל, אתה מבין יותר כשאתה מציג את עצמך באור מחריד. יש לי חום של הדברים האלו. היא נובחת על השרית! היא לא נובחת, שאומרת שהחדירת מניאק שלה עשה טוב שאת הבן שלה ואת הפרצוף. עשה טוב, לפחות הוא לאיזה אור שתאכלים אותו! צריך להאמין באפשרות לשיפור, לא? ורוניק, מספיק, מה זו הפסיכודרמה הזו? רוניק, באמת חושבת שאנחנו יכולים להאמין במשהו חוץ מעצמנו?
כן? כולנו רוצים להאמין באפשרות לשיפור. בשביל לשחרר אותנו מלחשוב רק על עצמנו. אבל זה קיים דבר כזה? יש כאלה שנגררים. זאת הדרך שלהם. אחרים מסרבים לקבל את זה שהזמן עובר. רוצים להכות על הברזל כל דוכם. אבל מה זה משנה? בני אדם דואגים ודואגים שהם מתים. חינוך, עוולות של העולם, כסף, מה לא? בסופו של דבר, כל אחד מציל את עצמו שיכול. אויש, אין, די כבר! מה אנחנו עושים בחור הזה? בוא נעוף מכאן. והנה, הנה, זה מה שאני חושבת על הטויבים המסריחים שלך! אני חושבת שזה היום הכי מגלל שאני בחיים גם. אז מה אני אומר? האוגר הזה בטח חוגג עכשיו בגדול. מה אנחנו יודעים? שאתם עוזבים את הבמה, חנה רוצה להגיד לכם כמה דברים. אז קהל, שבו. לדעתי זה מצופה, לא? לעמוד בסטנדרטים. קודם כל, וואו, איזה כיף, תודה. הייתם אלופים, אלופים. כל הכבוד לאלוהי הכתב, משגע. ובוקר טוב לתלמידים הצופים, וכמובן, באיזה שבוע אנחנו עכשיו, חבר'ה? שבוע? סל תרבות, בוודאי. וסל התרבות הייחודי שלנו הולך ומשתבח משנה לשנה. אם בכל שנה אני אומרת לא יכול להיות יותר טוב, וואו, כל שנה עשתה מחדש. כל הכבוד, הייתם מקסימים. נהניתם? שווה שזה יהיה סל התרבות שלנו, נכון? יופי. אז תודה רבה להפקות י"ב, למירי צעירי הרכזת, לאביעד לוי ולתלמידי המגמה. איזו איכות, ממש תענוג. שבוע מקסים מצפה לנו. מירי, כל הכבוד. אני רק רוצה להוסיף לתודות גם את המורים שהסכימו להביא את התלמידים שלהם לפה על חשבון שיעורים בתקופה כל כך לחוצה ועמוסה. אנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה. תודה רבה. אלוהי הכתב, בואו בבקשה להוריד בקים.